ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור בין תפיסות שמתבצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרר הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22 אלף עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. 100 אלף כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת למדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה ישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום אצלנו באולפן.